שלום לכל הצופים, שלום לכל הקונים בסין. היום יש לנו סקירה על טלפון אומי זירו, טלפון מאוד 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 מעניין מכל הבחינות, גם מבחינת העיצוב, גם מבחינת המפרט. יש לי הרבה מה לספר לכם על הטלפון הזה, היה אצלי שבוע וקצת, ובהזדמנות אני רוצה להודות לחבר שלי שבאמת הזמין אותו, ואני לקחתי לו אותו, והוא אפילו לא נגע במכשיר הזה, אפילו לא ראה אותו. אז באמת תודה לחבר בשם אוס, תודה על האפשרות לעשות אנבוקסינג וסקירה לטלפון כל כך מעניין. הסקירה תהיה די מפורטת, כי באמת אני השתמשתי עם טלפון הזה כאילו זה טלפון שלי, גם עשיתי לו כל מיני בדיקות, תכף נדבר על זה, אז הסקירה באמת תהיה מפורטת. עכשיו, בכל מכשיר יש שלושה משתנים עיקריים שקובעים באמת אם מכשיר טוב או לא טוב. קודם כל זה כמובן איכות ועיצוב, איכות הבנייה סליחה ועיצוב. דבר שני זה מפרט על הנייר, וכמובן תוכנה. אם התוכנה אנדרואיד יציב, בעצם פה אנחנו מדברים על מכשיר אנדרואיד, אז מה שחשוב פה, אם האנדרואיד שלנו יציב, לא עושה בעיות, לא נתקע וכל מיני דברים כאלה. ופה בעצם לדברים האלה אני אתייחס כמובן לתתי נושאים, ובואו נראה. מבחינת העיצוב, מדובר במכשיר מאוד יפה, מאוד מיוחד, בנוי כולו מזכוכית, מקדימה יש לנו זכוכית גורילה גלאס 3, מאחור זכוכית רגילה, מסגרת אלומיניום, באמת המעצבים ניסו פה ליצור איזשהו עיצוב בלידי שלא לא מזכיר שום דגם אחר, כמו נגיד אייפון או לא יודע, או גלקסי, ובאמת לפי דעתי לפחות הם הצליחו, באמת מדובר בעיצוב מאוד יפה, וגם יש לנו פה כזה טריק מלמטה איפה שאנחנו מכניסים את האוזניות, יש לנו כזאת סיכה שאיתה אנחנו פותחים את הכניסה של הסים. עכשיו גם פה יש לנו משהו מעניין, טלפון הזה תומך בשתי סימים, עכשיו רוב האנשים באמת לא צריכים שתי סימים, אז במקום סים השני, דקה אני אראה לכם, אפשר לשים כרטיס זיכרון, כמו שאני עשיתי, הנה ככה זה נראה, כרטיס סים וכרטיס זיכרון, הכל עובד, ככה זה עובד. אפשר כמובן גם להשתמש עם שתי סימים ולוותר על כרטיס זיכרון, יש פה זיכרון מובנה, כאן הוא עומד על 16 ג'יגה וזה מספיק. אתם מקבלים 14 ג'יגה פנויים, שלפי, עוד פעם לי זה מספיק, לא יודע מה קורה אתכם, אז כבר לפי הצרכים האלה אתם כבר כל אחד יחשוב לעצמו מה טוב לו. בנוסף עם המכשיר, כמו שכבר הראיתי, מגיע במפר בעוד זה שבמפר הוא בנוי מפלסטיק, הוא לא ממש עוזר אם המכשיר ייפול, אני לא יודעת כמה הוא יעזור, ומגיע עוד כיסוי רגיל מגנטי שאליו אני אתייחס בהמשך הסקירה. כדי לבדוק את המפרט אנחנו ניכנס לאפליקציית אנטוטו, באנטוטו הוא מקבל כמעט 32,000, שזה מאוד יפה, זה כמעט כמו LGG3, כמעט כמו LGG3 ויותר מ-HTC1. מבחינת המפרט טכני יש לנו כאן אנדרואיד 4.4, מעבד 65-92 שזה מעבד 8 ליבות, גרסת טורבו שזה המעבד עובד על תדר 2 ג'יגה הרץ, כרטיס מסך מאליה 450, מסך פול HD סופר אמולד, מצלמה אחורית 13 מגה פיקסל ולא 20 כמו שרשום כאן, זיכרון פנימי 2 ג'יגה, זיכרון אחסון 16 ג'יגה שמתוכם אתם יכולים להשתמש ב-14 ג'יגה, מה עוד? וסופר אמולד אמרתי לכם, הצפיפות 480 DPI, מצלמה של סוני, צ'יפ שנקרא 214, אקסמור RSIMX 214, ויש פה את כל החיישנים, שאנחנו כבר רגילים לראות. דבר אחד שלא מצוין כאן, דרך אגב אין פה תמיכה ב-NFC ואין פה תמיכה ב-OTG, זאת אומרת אי אפשר לחבר לכאן דיסק און קי. דבר אחד שלא מצוין כאן, שיש פה בפנים צ'יפ אודיו די משוכלל, שבאמת מנסה לשפר את האיכות של הסאונד בתוך האוזניות, על זה אנחנו נדבר עוד מעט. ועכשיו אני אראה לכם את הביצועים הגרפיים של המכשיר. בנדמק הוא מקבל 65 FPS, ובאפיק ציטדל 55 FPS. מה זה אומר בעצם? מה זה התוכנות האלה? זה בנצ'מרקים שבודקים את הביצועים הגרפיים של המכשיר, והביצועים כמו שאתם רואים כאן ברמה הכי גבוהה, איך משחקים במכשיר הזה, אם כל המשחקים עובדים אז כן, כל המשחקים רצים על הגדרות הכי גבוהות, איך אני משחק במשחקים כאן על המכשיר אתם תוכלו לראות בסוף הסרטון. עוד דבר שאפשר לציין לגבי המכשיר, שיש כאן חיישן מגנטי פה למעלה. מה זה אומר? שאם יש לכם כיסוי מקורי של המכשיר שאתם מקבלים במתנה באתר קולקול, או יכול להיות גם כן בעוד מקומות אחרים, אז אתם יכולים להשתמש בכיסוי הזה, וזה בעצם ישמש ככיסוי חכם. ברגע שאתם תסגרו את המכשיר, המסך יתחבא, הנה, כמו שכאן קרה עכשיו. לגבי שפות, יש פה עברית מלאה, עם תרגום מדויק, הכל מתורגם, אז אין לכם מה לדאוג, מי שרוצה לקנות את המכשיר הזה ודואג לגבי השפות, אין מה לדאוג. לגבי תקשורת, מבחינת 3G הקליטה שלו לא הכי טובה,
מבחינת האינטרנט עצמו אני מדבר, המהירות שלו נעה מ-1.5 מגה עד 3 מגה, תלוי איפה אתם נמצאים, אבל סך הכל בסדר, אפשר לגלוש ואפשר לדבר בלי שום בעיה. Wi-Fi עובד מצוין, Bluetooth עובד, GPS עובד גם כן מעולה, אולי אני אצליח להראות לכם, אני בדקתי את ה-GPS. זאת ההדלקה הראשונה, לקח לו כ-15 שניות לתפוס את כל הלוויינים, וחשוב לציין שעמדתי ליד החלון, לא בחוץ, אז באמת GPS עובד פה 10. קצת לגבי מסך, כמו שכבר אמרתי, יש לנו פה מסך Full HD שמיוצר בטכנולוגיית סופר AMOLED. מה זה אומר? כמו שאתם יודעים או שלא יודעים, רוב המכשירים הסינים מיוצרים בטכנולוגיית IPS, שזה מסכים שכביכול מראים צבעים יותר טבעיים, אבל סופר AMOLED, שגם כן דרך אגב מותקן ברוב הדגמים של סמסונג, אם לא בכולם, מראה תמונה קצת יותר חזקה, צבעים יותר חזקים באופן מלאכותי. יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שלא, אבל בעיקרון מתרגלים לזה תוך כמה ימים, ומסך נראה פשוט מצוין. זוויות צפייה מאוד גבוהות, האיכות מאוד טובה. בואו אני אדגים לכם כמה תמונות. שנייה, לא ככה. בצורה כזאת. נראה לכם קצת תמונות רקע שיש על המסך, שיש על הטלפון יותר נכון. כמו שאתם רואים, איכות באמת מרשימה. אני לא יודע אם האיכות באמת עוברת דרך המצלמה, אבל באמת שזה אחד המסכים הכי טובים שראיתי. אפשר בקלות להשוות אותו עם כל המסכים הכי טובים בשוק, עם אייפונים, עם גלקסי, באמת בקלות. האיכות באמת מרשימה, מי שרוצה ככה מסך כדי לשחק בכיף, לראות סרטים, תמונות, לגמרי מסך מאוד יפה. כמובן מיוצר בטכנולוגית OGS, כמו שאתם רואים התמונה כאילו צפה, אין מרווחים בין הגוף למסך, כל מיוצר באמת ברמה הכי גבוהה. אני אעשה לכם אולי ככה סרטון בנפרד, אני אסביר לכם לעומק מה ההבדלים בין הסופר AMOLED ל-IPS, אבל בעיקרון ההבדל הכי גדול, אני אמרתי לכם, זה מבחינת הצבעים. לגבי המצלמה, אני מאוד אהבתי את המצלמה, בסוף הסרטון אתם תוכלו לראות גם כן תמונות וסרטונים שצילמתי איתה, אני מאוד אהבתי את המצלמה, מאחורה יש לנו פה מצלמה של סוני 13 מגפיקסל, מקדימה יש פה מצלמה קדמית, לא יודע של מי, 8 מגפיקסל, מצלמה קדמית בסדר גמור, מצלמה אחורית אפילו מרשימה הייתי אומר, יש לה צילום מקרו, מתפקססת מהר, באמת מצלמה טובה, לא יודע אם היא הכי טובה, אבל באמת מצלמה טובה, מי שכך אוהב לעלות תמונות בפייסבוק, באינסטגרם, לגמרי מצלמה הזאת תספק אותו. כמו שאמרתי לכם דוגמאות אתם כבר תוכלו לראות, אין חיסרונות למצלמה, אני ככה חושב מה להגיד לכם, כמובן כשתאורה טובה התמונות יוצאות יותר טוב, בחושך מלא דרך אגב גם כן צילמתי אובייקט שחור, את הדוגמאות גם כן תוכלו לראות בסוף ויצא טוב. אני מזכיר לכם לצלם אובייקט שחור בחושך מלא עם פלאש בטלפון, זה לא דבר קל, לא כל טלפון יודע להתמודד עם זה, ומזירו יתמודד עם זה בכבוד, שוב פעם הדוגמאות יהיו בסוף הסרטון. לגבי סוללה, רשום במפרט שיש פה סוללה של 2700 מיליאמפר, בפועל יש פה בערך 2400 מיליאמפר, אני בדקתי את זה, את התמונה אתם כרגע רואים על המסך. מה אני יכול להגיד לכם מבחינת סוללה? אין פה איזושהי, לא יודע, שום דבר מפתיע, הסוללה מספיקה בערך ליום עבודה, בשימוש בינוני כבד. אם אתם תשתמשו, לא יודע, אתם ממש תשתמשו עם הטלפון הזה אך ורק לשיחות ולהודעות, כמובן הוא יכול לעבוד גם יומיים וגם שלוש, אבל אם אתם באמת תיהנו ממנו, תיכנסו לאינטרנט, תיכנסו ליוטיוב, קצת משחקים, שעה GPS ביום, זה באמת מספיק ליום עבודה. בואו אני אראה לכם, עשיתי גם כן בדיקה באנטוטו לסוללה, סוללה מקבלת פה רק 3600 נקודות באנטוטו, שזה לא הרבה, זה מכובד, כמו שאתם רואים יש מכשירים שמקבלים יותר, שוב פעם אמרתי לכם, ליום עבודה זה מספיק, מה אני חושב כמו בכל המכשירי הדגל, ברוב המכשירי הדגל לפחות. ועכשיו הגענו לחסרונות, טוב אז מה יש לנו פה מבחינת חסרונות, קודם כל בעיצוב, מה הבעיה כאן בעיצוב, והמכשיר מאוד מאוד דק, בנוי מזכוכית, מה זה אומר? כשאם אתם לא משתמשים בשום כיסוי, נגיד אפילו לא בזט הזאת ולא בכיסוי הזה, ואתם משחקים לאורך זמן, נגיד איזה 20 דקות לפי מה שאני בדקתי, אז האזור הזה כאן מאוד מתחמם, אתם לא תקבלו קביעה או משהו, אבל הוא ממש חם, הוא מאוד חם. ועוד דבר שיש פה בעיות תוכנה, לפעמים תוך פעם ביום הוא עושה פשוט ריסטארט, לא פעם ביומיים, אני משתמש איתו כמעט שבוע והוא עשה איזה כל יומיים בערך הוא עושה ריסטארט לבד מאיזושהי סיבה כשאני בכלל לא נוגע בו,
מה אני אגיד לכם, לי אישית זה לא כל כך מפריע, כי הריסטארט פה מתבצע ממש ממש מהר, כי פלאפון מאוד מהיר, אז הריסטארט פה לוקח איזה 10 שניות, אבל סתם חשוב שתדעו שיש פה בעיות תוכנה, אבל זה יכול להיפטר בעדכונים הבאים, אז יכול להיות מי שיזמין את המכשיר יקבל פה רום בגרסה 3.05, יכול להיות שכבר ייצא משהו יותר חדש, אתם יקבלו כבר עם עדכון יותר חדש. בעיקרון אין פה איזשהו חיסרון, חוץ מזה שהוא מתחמם ועושה ריסטארט פעם ביומיים בערך, לא מצאתי פה שום חיסרון, מכשיר באמת כיפי, כיף להשתמש בו, אני לא כל כך רוצה להביא אותו בחזרה לחבר שלי, אבל זה מכשיר שלו, מאוד נהניתי מהמכשיר. לסיכום, מה אני יכול להגיד לכם על המכשיר חברים? סך הכל, אם להתעלם מבעיות תוכנה, אז ללא ספק מדובר במכשיר פרמיום שעולה $200-209. את המכשיר הזה אני יכול להמליץ לכל האנשים שאוהבים מולטימדיה, כי הוא מצוין למשחקים, מצוין לסרטים, לגלישה, לצילום. הסאונד באוזניות, דרך אגב, גם כן ברמה גבוהה יותר טוב מרוב המכשירים סינים, אבל עדיין לא מושלם. מי שמחפש סוס עבודה עם סוללה חזקה, הייתי ממליץ לו לחפש אופציות אחרות. בינתיים חברים, זה הכל, זאת הייתה הסקירה הראשונה שלי על מכשיר רציני, אז אני אשמח לקבל פידבקים כדי להשתפר בהמשך. סרטונים ותמונות ומשחקים, הכל יהיה בהמשך הסרטון, בסוף הסרטון יותר נכון. בינתיים זה הכל חברים, בסופה שאני מקווה להוציא סקירה על אייפון 6, לא מבטיח, אני אנסה. וזהו חברים, אז לא לשכוח לשים לייק לסרטון ולעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לפורום קונים בסין. תודה רבה, להתראות. בדיקת מצלמת אומי זירו. צילום מקרו. זה אני משחק עם הפוקוס, אל תחשבו שזה תקלה או משהו.